לגבי השאלה, שאלה באמת שהרבה שואלים, הרבה פעמים מתקרבים לצדיק, זה יכול להיות בנסיעה לאומן, קוראים ספר, הצדיק נתן עצה, ואחרי שמקיימים את העצה של הצדיק, לפעמים קודם כל לא רואים את הישועה, ולפעמים רואים, לא רק שלא רואים את הישועה, זה עוד הרבה יותר מתבלבל הכל. ונופלים לאיזשהו שאלות ומבוכות. אז למעשה רבנו כותב את זה בליקוטי מוהר"ן, ברגע שהם מתקרבים לצדיק, שזה או שנוסעים לצדיק או מתקשרים או לומדים את התורה או מקיימים עצות, כל זה הבחינה של התקרבות לצדיק, אז משמיים באמת מתחילים להוליך את האדם בדרך חדשה, שהיא הרבה יותר נכונה ואמיתית לשורש נשמתו של האדם. עכשיו, אנחנו לא מבינים את הדברים האלה, אנחנו לא רואים, אנחנו לא יודעים מה כתוב בשמיים, מה התיקון שלנו, מה אנחנו צריכים לעשות. אז הרבה פעמים אדם מרגיש, תשמע, הכל היה בסדר, או פחות או יותר היה בסדר, התקרבתי לצדיק, קיימתי את העצות של הצדיק, הכל מתהפך. אז האמונה שלנו, זה האמונת חכמים, שאם זה יתהפך, זה בדיוק ככה צריך להיות. איך שזה יתהפך, זה נקודת האמת. על זה יש סיפור ידוע בשבחי הבעל שם טוב, שפעם רב אחד הגיע לבעל שם טוב, הוא היה רב של כמה עיירות, והוא שאל את הבעל שם טוב מה התיקון שלו. אז הבעל שם טוב אמר לו, להיות עגלון. והוא זכה, הוא התבטא לגמרי לדיבור של הבעל שם טוב, הוא הלך להיות עגלון. והבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, אם אולי היה מקיים את ההצעה הזאת, אולי היה יכול לעשות את התיקון שלו בשום פנים ואופן. זה רק עד כמה אנחנו לא מבינים מה באמת התיקון שלנו בעולם. הנקודה שלנו זה, עכשיו זה בכלל, אף אחד לא מבין כלום. באמת יש המון רעידות אדמה, אני לא יודע אם הודיעו על זה בחדשות, אבל כל שנייה מרעידים את האדמה לכל אדם באופן פרטי, מרעידים את כל המציאות שלו. אנשים כבר לפעמים לא יודעים איפה הם נמצאים. אז ואנחנו באמת לא מבינים. הרבה הרבה דברים עכשיו לא מובנים, מה שקורה בכלליות, בפרטיות, בעולם, בעם ישראל, בכל אחד. לדעת שאנחנו בהשגחה של הקדוש ברוך הוא. זה רק לקבל את זה באהבה ובשמחה. כמובן, זה עבודה, זה לא קל, כי לפעמים העולם מתהפך. האדמה פתאום מתהפכה. מה שהיה למטה למעלה, מה שלמעלה למטה, הכל עולים, יורדים, אפשר כבר לדעת מה קורה. העצה הכללית לזה, זה לקבל את זה בהכנעה ובהכנעה, מה זה הכנעה? רבנו אומר בסיפור המעשיות, לא רצה גיבור אל ההכנעה. מה זה הכנעה? כמה שזוכים יותר לקבל באהבה ובשמחה. וכל מה לזכור, השם יודע את האמת לפחות קצת יותר טוב מאיתנו. אולי יותר, אבל לפחות קצת יותר טוב מאיתנו. להתבטל קצת להנהגה של הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.